קצת. כי זה קרב, שים לב הרבה סנפים. לא להוריד את הראש יותר מדי, בסדר? יאללה, תן בראש. טוניס, מה זה משנה טוניס, טורקיה? שים לב הסנפים. ראש למעלה, ידיים למעלה. בוא נהיה עוד ככה רפוי, בוא נהיה יותר פיזיים. יותר כוח, נו. עזוב, תומר, שב. תקשיב, אני רוצה יד אחת פה, שעוצרת, הוא תופס את הצוואר, יד שנייה למטה, למקרה והוא דופק טקדאון, סתכל עליי. במקרה הוא דופק טקדאון, אז יש לך ליד שמה נכנסת. אז יד אחת הרגל שלו? יד אחת פה, נכנסת מלמטה. יד אחת פה, אני רוצה לעשות העמידה, סתכל עליי. לא ככה, סתכל עליי. פה. תומר. עושה ככה. אבל בערבית. כן, יותר חזק. יאללה תומר, אתה, כמו שאמרנו, איך אנחנו עומדים? קרוב קצת יותר חזק. יופי. לא כפות. הכל טוב, לשמור אוויר. שמור על אנרגיה, לא סתם לבזבז. שמור אנרגיה. יופי תומר, אתה מעולה. תעבוד יותר חזק. אתה מעולה. סתם נותן כפות, הכל טוב. תזוז. תומר, תתחיל לעבוד. בוא, אני רוצה עוד משהו כזה, אני רוצה קצת יותר רצינות. שיתחיל לפחד מאיתנו. תתחיל לעבוד. הוא חלש, אתה יותר חזק ממנו. תעבוד. הוא חלש. שמור כוח. שמור כוח. יופי. הרבה כאלה אני רוצה. יפה. תומר, הרבה כאלה לצוואר. תן לי כאלה לצוואר. ראש למעלה. 40 שניות נקודות. ראש כל הזמן למעלה. תהיה מוכן. בוא. 30 שניות נקודות. תומר, אני רוצה סטפים לצוואר. חצי דקה, תומר. תומר, תוריד לו את הצוואר. חצי דקה ויהיו נקודות. בוא. אל תיתן. היי, תחכה. שמור עליו למטה. כן. זר אל יד ימין. זר אל יד שמאל. תוציא אותה משם, תוציא אותה. שלוף. 10 שניות נקודות. לא מעניין. תומר, שמור לי על יד שמאל. שמור על יד שמאל. שלוף את יד שמאל. יש נקודות, תומר. שלוף את יד שמאל. יש נקודות, תעבוד על נקודות. לא משולש. תעבוד חזק. תומר, נקודות. יאללה, ביי פסה. לעבור. יש נקודות, תומר. חייב ניקוד. לא חייב כלום. חייב, מה? יאללה, בוא נפיל. תומר, בוא נפיל. לא יכול לנסות. לא. טייק-דאון אני רוצה שוט של טייק-דאון. יאללה, תעבוד. שוט. תעבוד, טייק-דאון, אתה חייב. שוט של טייק-דאון. תן לי שוט של משהו. תן לי בשבילי. שים אותו על הגב בבקשה. תעבוד, תומר, אני רוצה אותו על הגב בבקשה. תומר, אני רוצה אותו על הגב. בוא נפיל.
בוא נפיל. אל תיתן לו, כן. ניקוד, תיקח ניקוד. גול! תעבוד. בוא נתחיל לעבור. תעבוד על הניקוד. אתה חייב לעבוד. תומר, שליטה, אתה לא נופל מזה. תומר, שליטה, אתה לא נופל מזה. אתה לא נותן לו את היד, אתה נשאר פה. תומר, שלוף את היד. עכשיו, שלוף את היד. תומר, תחכה. יש לך 2 נקודות, תומר. תישאר כאן. נכון. אתה לא נופל מזה. כן. תומר, תהיה אתה ככה. לא אוכל סוויט. תומר, אתה לא אוכל סוויט. לא מעניין אותי שום דבר בעולם. תומר. 40 שניות, תומר, תחכה. 40 שניות. 40 שניות. תומר, תסתכל עליי. 35 שניות. אתה לא אוכל סוויט. שום אוויר. תנשום אוויר. יאללה, הוא נצח. תנשום אוויר. תחזיק אותו. תנשום אוויר. תחזיק אותו. תחזיק. לחבק. תומר, לחבק. תומר, 25 שניות. תחזיק אותו. לא נופל. יושב על האצבעות. ככה, תמשיך ככה, תראה שאתה עובד. שב על האצבעות. 15 שניות, תומר, כל הכבוד. אל תיתן לו את הרגל. לא, יופי. כל הכבוד. 5, 4, 3, 2, 1. כל הכבוד. בוא מולקי. כל הכבוד, יא מלך. מולקי. היי סו. רק לתייר. כל הכבוד. מה אני רוצה ממך יותר? כן, טייק. בוא נעשה את השיחה בצד. תקשיב אליי. תוריד רגע. בוא אליי, בוא לפה. כמו שסגרנו אותך בהתחלה. בוא אליי. תהיה ככה, שב ככה. תן לו לנוח. תן לי את המטה. תן לנוח. שעונה 5 דקות, נו. יופי, ככה. ככה אני רוצה אותך. שום אוויר, נכניס לך. איך היה, נהנית? ממש טוב. מצוין. עזוב אותך, תוריד אותו. שיהיה לו אחר כך. זה טוב. שום אוויר. איך היה, נהנית? יופי. עבדנו מעולה. ממש טוב. מה אני כל רוצה הכבוד. יותר? סנאפים. רוצה יותר כאלה על הראש. עבדת מעולה, ראית? אתה אפילו לא אוהב. הוא בא להפיל, הפכנו אותו. אני לא רוצה לראות אותך על הגב בשתי נקודות. זה נורא משמעותי, ראית? הזמן נגמר מהר, וככה. הזמן עובר פה כלום, הוא לא מרגיש. בסדר?